יממה יד הושיטי, נשמת חיי הפיתי, אורן היד יממה, החזקת אותי בלי להניח, כלום לא נמחק אני מבטיח. יפה שלי את אימא, היאללה מפנימה, רק את יודעת להרגיע. יממה את הורייני, השארת אותי פה לבדי, אך יממה עזבת אותי בלי מילה. משפחות נועדו להיות יחד. סלקום טוטל המשפחה, חשבון משפחתי אחד ללא הגבלה, 3 מנויי סלולר, קו טלפון ביתי ואינטרנט ביתי 10 מגה, פרטים באתר סלקום.